אם אני יודע איך נשאר אותי בחיים, איך נשאר אותי בחיים, אני ראיתי ש... אוי אני צער כזה מה שאומר, אמר עליי אני שמעתי, אמרו אני הייתי מגיעי אולי בירושלים אחוד אומר שהייתי בירושלים וצרפתי באיזה מקומות בירושלים ומחוק העיר וצרפתי שם אמרו לי אנשים שומתים שאולכם נעלמוד יודם יש פה בור כזה הגודל שלו והעמקות שלו Thank you.
את המהות ואת ההכרה, איך לא עובד את המים, החוקים האלה אני חושב עליה, אני נפלתי במים ולא היה שום סיבה, רק חליך ושום אף אחד לא ידע, לא ידע שאני נפלתי מבור. אז מה היה מים? וכמה יכולים לחיות בלי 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 אחר? כמה ימים? שבוע. הם לא ירתיעו אותי, הם לא יודעים. אז אני חי, אבל לא כמה ימים, אני אמות, אין לא חי אותו. אני הייתי מחוץ, פתאום אני